לפה, לפה, לפה. זה כמו וייטנאם זה. חזי, חזי, כנס לאמצע. תתרחק מהעצים. מה? כן, זה פה זה, הנהר ההוא יותר גדול. לא, לא, אבל היה עכשיו, זה לא טל. כזה נמוך, התורת גדול נמוך, לא טל. כן, אני יודע שאנחנו בלא טייד. צלם אותך רוני, מנורה מהבבת? מה זה, איפה אנחנו? מנורה מהבבת. קיץ קץ. ההוא אבל יותר פתוח. ההוא יותר פתוח, כן. חצי השני. פה זה הקופליקסה עכשיו. אפוקליפסה עכשיו 100%. וייטנאם. פה זה קוקודל דנדי. יותר גרוע מקוקודל דנדי. חיים, חיים, חכה רגע. היי, הלו, תסתכל עליי, צלם אותך קצת. זה הזמן, רפי. רגע, הגעתם אליו בצוות? מה זה התגעגענו אליך? קוקודל דנדי. בואנה, חם, אה? חם? אה? אתה לא יודע, הצד השני? איזה סיום, מהיר! הצד השני, עכשיו אנחנו עושים פה זה. בים זה סתם משעמם לעומת פה. גם מים בטוחים. תנינים. ישראל, מה זה הפאוץ' בצד? וואלה, רבי, לא איפה כתוב. אה? לא איפה כתוב. זה של הטרקטורון, ישראל. כן, בית וירג'יניה. נו, כן. לא, לא. זה דומה.